לבנון, שכנתנו מצפון. הארץ יפת הנוף המכונה שוויצריה של המזרח התיכון. 30 שנה למלחמת שלג משחרר ארכיון צה"ל סרט באורח מלא הסוקר את אירועי המלחמה מיום הראשון. החומרים צולמו בזמן אמת, הראיונות עם המפקדים בוצעו בשטח זמן קצר לאחר האירועים ותוך כדי פעילות. סרט המאפשר הצצה למלחמה השנויה במחלוקת, זו שהחלה בקונצנזוס רחב שהלך והתפורר. אם לא היו נכנסים האנשים למקלטים, אני חושב פה היה הרג של ילדים. הירי הבלתי פוסק של מחבלים לעבר יישובי הצפון חייב את ישראל בתגובה. ההתנגשות בשגריר ישראל בלונדון שלמה ארגוב הייתה עוד לפתיחת המבצע שתוכנן זמן רב קודם לכן. המלחמה לא פרצה. המלחמה הייתה המשך לתהליך שהתרחש בלבנון, תהליך של התעצמות מסיבית ביותר של המחבלים. ממשלת ישראל החליטה להטיל על צה"ל את המשימה להוציא את כל יישובי הגליל מטווח האש של הטרוריסטים המרוכזים הם מפקדותיהם ובסיסיהם בלבנון. שם המבצע שלום הגליל. יאסר ערפאת סומן כמטרה. ארגון אש"ף שהיה פרוס ברחבי לבנון עם נשק רב שכוון לעבר יישובי הצפון היה על הכוונת בתוכנית מבצעית שתוכננה זמן רב. השעה 10:53, כוח שריון של צה"ל נכנס לפני כ-50 דקות ובכך החל למעשה המבצע שהתגלגל מעתה ועד סיומו עדיין אינו ברור. איש אינו יכול לשער מראש כיצד יתפתח מבצע צבאי. כשם שאין לדעת לאן יתגלגל כדור שלג. מקפיץ מתוח עד הסוף. סליחה, הקפיץ מתוח עד הסוף? אתה רצית שזה יקרה? לא יודע אם רציתי, אבל זה היה צריך לקרות. הכניסה החלקה של צה"ל אל השטח, האורז שזרקו התושבים על הטנקים כברכה. מח"ט השריון אלי גבע רגע לפני שהתפטר מתפקידו והודח, עומד ומסביר כיצד דהרו כוחותיו לליטני, בדיוק כפי שתוכנן. בסך הכל אחרי 4.25 שעות הגיע לליטני, והמעניין הוא שזה גם היה הזמן שאנחנו הערכנו בתכנון. אמרנו שזה ייקח בין 4 ל-6 שעות, זה לקח 4 שעות 15 דקות להגיע לליטני, עם הרבה לחימה אבל בשיטה של תנועה ואש, תנועה תוך כדי אש ותנועה מהירה ובלי להתחכך ולתאר את השטח. חשבנו שהגשר יפוצץ או שמחבלים ינסו להילחם נגדנו שם, וגם חששנו מכוחות יוניפיל שלא יתנו לעבור. האמת זה הלך יותר קל מה שחשבנו. הימים הראשונים כפי שמשתקפים בסרט הלכו בדיוק לפי התוכניות. חיל האוויר נטרל במבצע מבריק את מערך ההגנה הסורי, אבל אז התברר שהמציאות בשטח מורכבת בהרבה מהמודלים. הלחימה בשטח בנוי בתוך אוכלוסייה אזרחית הציבה את חיילי צה"ל בעמדה מורכבת וקשה, צעדים ראשונים במה שכונה לימים, הבוץ הלבנוני. הוצאת המתיישבים החוצה, בידוד האזרחים ממקום הפעולה, ופעולה רק כנגד אותם קיני התנגדות שהיוו קיני התנגדות. יש מספר מבנים, נכנסים אליהם לא באש. יש לזכור, יש פה אזרחים. מסתובב פה אוכלוסייה, יושב בתוך הבתים. אתה מנוע מלהיכנס ולתאר את הבתים כמו שלימדו אותנו תמיד. ואז אתה סופג יותר נפגעים. זה דבר שמגביל אותך בתנועה. ולפי דעתי זה חלק מהמלחמה. שרקת את הבית הזה? כן. תתארו גם כן. תיזהרו, לא עליו החלון הזה. אשר! רימון! רימון! השגת מטרה, אבל הדלקת שם בצומת. אני רוצה שתפתחו גם את הגזרה, תתארו לנו. אחת הבעיות שדרך אגב מלווה אותנו כל המלחמה, זה היכולת לאתר מאיפה יורים. לא ידעת מה קורה איתך. אתה מרגיש שחפש שלך מתייבש, כולך מתחיל לרעוד, אתה לא יודע מאיפה יבוא. זהו, מלחמה בשבילי זה דבר מחריד, והלוואי ולא יהיו יותר כאלה. התנגשויות עם הצבא הסורי הסבו אבדות לצה"ל. קו סולטן יעקב שגבה מצה"ל אבדות ונעדרים מוזכר אמנם בסרט, אך מבלי לגעת במחיר הכבד. הכוח הזה התמהמה, התחיל לנוע בלילה, נכנס לשטח טוב, אבל אם שחר מצא את עצמו למעשה מוקף, יחסית עמוק, כ5-6 קילומטר מעבר לקו כוחותינו ומעבר לכוונה הראשונית שבפקודה.
כל המלחמה עד אז הייתה כאילו חד צדדי, כל הזמן ניקנו בהם והיינו במורל גבוה, מאוד גבוה, כולם תפקדו טוב והמפקדים היו מעלים את המורל. ואז הגיע המצב שיש לנו פצועים, החבר'ה קצת יותר נלחצים תוך כדי ניהול קרב, וכבר מתחילים לדבר מי נפצע, מי קרא לו מה, מתי, איפה ואיך. הקמב"ץ נהרג, הקשה נפצע, קצין קשר נפצע, שני קשרים נפצעו, קצין שלו נהרג, שר חמפה שלו נפצע קשה, זה היה קשה. עוד מפה שיצא מגלי נפצע. כמו מתארים, כאילו נכנסים פה לדיזינגוף, אבל זה, הנה הדוקטור פה יגיד לך שזה הגדרה של פציעה המונית. באחת בצהריים, או 1:15, אני יודע, בטח ההיסטוריונים זוכרים את זה יותר טוב, הגענו, בא אליי הרמטכ"ל של הפלנגות, נשק אותי, חיבק אותי, עוד ריווחתי בקשר לאלוף, שלחצנו ידיים, שאלתי, לחצת את היד, הגעת, כלומר, היה חשוב מאוד המפגש שלי, אמרתי, לחצתי את היד, אפילו קיבלתי נשיקה, למרות שאני לא מגולח. הגעת כוחות צה"ל לכביש ביירות דמשק התקע את הלחץ על עיר הבירה, כך נראית ההשתלטות על שדה התעופה בבירה הלבנונית. המטרה הייתה להפעיל לחץ על העולם להשגת הפסקת אש בתנאים שדרש צה"ל. הביקורת הפנימית נשמעת היטב מפי הדוברים, גם אם בצורה מרומזת. פשוט אנחנו יורים על אזור מטרות, על ביירות למשל. אנחנו לא יודעים בדיוק באיזה בית פוגעים, אנחנו לא יודעים אם אנחנו פוגעים באזרחים או לא, וזה פה, זה הרגשה המבחינה הזאת הרבה יותר טובה. אנחנו יודעים, רואים את האויב, פוגעים בו מדויק. במקום לתת לעוצמה שהייתה לנו מאחורנית, ליכולת שלנו גם לשלב תנועה ואש וטנקים וחי"ר ואוויר, ולגמור עם העניין הזה בוויש אחד, אז אנחנו שחקנו את הסלמי. הסלמי מבחינה צבאית הוא גרוע מאוד. אז זה הפריע מאוד, וכל בוקר אתה קם מחדש ואתה מתחיל מחדש את אותו סיפור, זה דבר שהוא לא בריא מבחינה צבאית. צבאית חשוב לבצע את מה שנכון וטוב לבצע כאשר ברורים היעדים, לפחות היעדים הסופיים, כי אז המהלכים מקבלים אופי מסוים. כשאתה עושה אותו כמתגלגל, אתה עושה אותו בנתחים שכל אחד נכון לעצמו. אפשר לעשות אותו אולי טוב יותר כאשר אתה יודע את הסוף. ביירות, ה-21 באוגוסט. משאיות עמוסות מחבלים על ציודם מגיעות אל הרציף. תוך ימים מעטים יצאו אלפי מחבלים בדרכם לתוניס, סוריה, ירדן ודרום תימן. הסרט מסתיים ביום בעולים המחבלים ויאסר ערפאת בראשם על הספינות המפליגות מלבנון החוצה. סוף לסרט, לא למלחמה. 18 שנה אחר כך יעזוב צה"ל את לבנון, אך לא ישתחרר ממנה עד היום. הסכם פינוי המחבלים בביירות היווה למעשה סיום פורמלי של המלחמה בלבנון. מטרות המלחמה כפי שהוגדרו על ידי הממשלה: להרחיק את האש מגבול הצפון, להשמיד את תשתית המחבלים, בסיסיהם, מחנות האימונים, מצבורי הנשק והתחמושת והמפקדות בלבנון הושלמו.